הראייה אל המידות. פסקה ב', כל מידה טובה יש לה חסרונות שבאים עמה, וזוהי העבודה השלמה, להוציא לאור עולם את המידות הטובות מנוקות מכל סיגי החסרונות שלהם. זה המשך של פסקה א', שזיכוך המידות בשכל הוא קודם לזיכוך המידות ברגש. צריך ברגש, אבל קודם בשכל. כי השכל יברר לנו מה טוב ומה רע. אחרי שביררנו מה טוב, נכניס את זה ברגש. אבל אם לא ביררנו בשכל מה טוב ומה רע, לא נדע מה להכניס ברגש. פה יש שלב נוסף. לא רק להבדיל מה בין טוב ובין רע, אלא גם בתוך הטוב לגלות סיגים של רע, חסרונות, סיגי החסרונות. זה בספר מסילת ישרים. הוא מביא דברי חז"ל שאדם יפשפש במעשיו וימשמש במעשיו. מה זה לפשפש? יש לי הרבה מעשים ואני בודק ביניהם, אלה טובים, אלה לא טובים. אני בורר, דין בורר. וימשמש, זה גם דבר שהוא טוב, אבל אולי יש בו מרכיבים לא טובים. כמו בד, הוא בד טוב, אבל צריך למשמש לראות, אולי יש חולשות. זוהי, אומר, זוהי עבודה שלמה. כלומר, מה שיש מפסקה א' זה עבודה, אבל היא לא שלמה. עכשיו, היא עבודה שלמה. דוגמה של סיגין, אדם מאמין, יש לו ביטחון בשם, עקב זה הוא בטלן ועצלן. הרי הכל בידי השם, אז בשביל מה להתאמץ? זה סיגים. או אדם הוא ענב, אז הוא עצלן. או אדם הוא לוקח ללב דברים חמורים, אז הוא כועס. או אדם הוא מלא אמונה, הוא לא עושה כלום. יש כזה סיפור. זאת אומרת, כלומר, כל מידה אחר כך טובה, הקיצוניות מזיקתה. אסור להיות קיצוני. רמב״ם, שמונה פרקים פרק ד', רמב״ם, הלכות דעות פרק א', למה אסור להיות קיצוני? אם זה טוב, אז רבה, נהיה קיצוני. הבעיה היא שהקיצוניות באה על חשבון דברים אחרים. פוגעת
בדברים אחרים. ולכן היא לא טובה. תאריך תמיד שיווי משקל. בספר יצירה, הקדוש בהתחלה, בהתחלה, מילה ראשונה, הקדוש ברוך הוא יש לו מתקלה, משקולת. כל התורה כולה ניתנה במשקל. לא להתיר יותר מדי, לא לסור יותר מדי. וגם תקנות רחמים במשקל. הרב זל מביא גרות, כל דבר צריך משקל, אפילו רוח הקודש. הבעיה בקיצוניות זה שאתה פוגע בדברים אחרים. הוכח תוכח את עמיתך, נכון, גדול מאוד, ולא תיזהר עליו חטא. ייזהר לו, להליב אותו וכן הלאה. צריך הכל ביחד. תורת השם תמימה, שתורת השם היא תמימה, שיש בה הכל, אז היא משיבת נפש. משפטי השם אמת, צדקו יחדיו. יחד כולם הם צודקים. ולא כל אחד לחוד. פעם תלמידי מרכז הרב התווכחו על נושא ידוע. מה יותר גדול? מה יותר חשוב? תורת ישראל, עם ישראל, או ארץ ישראל. לא הצליחו להחליט. אז פנו אל רבנו הרב צבי. אמר, ענן, בשלימות עסקינן. אנחנו רוצים שלימות. אהבת השם, זה דבר גדול, אבל גם צריך יראת השם. מסכת ברכות בפטרלת פרק גילו ורעדה. צריך גילה, ומחזל במקום גילה, שם תהה רעדה. צריך גם גילה, גם רעדה. יחד. הרבה דוגמאות. רואים שמי שלומד גמרא, משנה, לא משנה, גמרא, הגמרא אומרת, אבל יש משנה כזאת, משנה כזאת, הן סותרות, לא, הן לא סותרות. אנחנו נעשה ביניהן. אז זה נכון, וזה נכון. איגרת שעין חטא המפורסמת. אני אצטרך לכתוב ספר על תשובה, שמבאר שתשובה זה חופש עליון, שתשובה זה שמחה, שלוות נפש, אבל יחד עם זה להסביר שאסור שזה יסותר את האהבה, את היראה. לכן זה הבעיה של החסרונות. יש פרק בספר מוסר אביך שנקרא מידות מצרניות, שכינות. יש מידה טובה, ברוך השם, יש מידה רעה שהיא שכינה שלה, דומה לה. או יש הלכות של שדות מצרניים, דינים מיוחדים.
הבנו. אדם צריך מידת השמחה, נכון? אבל לא ליצנות. זה לא אותו דבר. כל מידה טובה, יש לה חסרונות הבאים ממנה. היא נולדת עם סיגים, עם שמרים. כל דבר שהוא נולד, כולל הילד הקטן והחמוד, הוא לא נולד שלם. הוא נולד עם חסרונות. וצריך לנקות אותו מן החסרונות. איוולת קשורה בלב נער. צריך לנקות אותו. כל מידה טובה, יש לה חסרונות, הבאים ממה, וזוהי העבודה השלמה, להוציא לאור עולם את המידות הטובות מנוקות מכל הסיגים. יש פסקה בספר אמרה הראייה שאנחנו לא אחראים על כל הטעויות של גדולי עולם. כלומר, ייתכן גדול עולם שחטא. הרמב"ם מונה בספר שמונה פרקים פרק ז', גדולי עולם שהיו להם חסרונות. זה יכול להיות. לא צריך לשקר ולרמות שאין. אבל, הוא אומר, החסרונות האלה הם חסרונות של מעלה. משל, אם הדבר דומה, יש אדם הוא חולה. וכמובן, זה מאוד חשוב לו להתרפא. אז בשביל להתרפא, הוא עושה פעולות לא תקינות. הוא עושה דברים שאסור לעשות. הוא רוצה להתרפא, אז הוא עושה טעויות. הולך, לא יודע, רפואה חלופית. הוא מאוד רוצה לחיות. אז הוא מוכן לכל בשביל זה. משה רבינו, הוא כעס. הוא לא כעס סתם ככה, עצבני. הוא כעס כי הוא רצה להביא. לתקן. הוא ראה אבונות בעם ישראל, אבונות קשים. אז הוא כעס וחטא, חטא ממריבה. יש פסקה מובד פרשת בעלותך שיחות הרב סודה בהערות על הנשמה הגדולה הזאת שלא יכלה לסבול, לקבל את החטאים. מכאן בא הכעס. אבל זה היה לא בסדר. ודאי זה לא היה בסדר. אבל הלא בסדר הזה נבע ממעלה.
לא מחיסרון. אם כן, אבל בכל זאת זה חיסרון. זה נקרא שמרים. יש בספר אורות, אי אפשר לעולם, אי אפשר ליין שמרים, אי אפשר לעולם בלי רשעים. אלא צריך לסלק את השמרים, צריך לברר, צריך לנקות וכו'. אמונה זה דבר גדול, אבל לפעמים האמונה מתלווה באמונות תפילות. כבוד תלמידי חכמים, זה דבר גדול, אמונה חכמים. אבל לא, זה לא סיבה להמציא סיפורים שלא היו ולא נבראו, כדי להגדיל כביכול את החכמים האלה. הם גם לא צריכים את זה. זוהי עבודה שלמה, להוציא לאור עולם את המידות הטובות, מנוקות מכל סיגי החסרונות שלהם. זו עבודה מתמדת. הרמב"ם מביא הוכחה בשמונה פרקים, פרק ד', שזו עבודה מתמדת ממשה רבנו, שלא שם לב שהכעס עולה. היה שם לב, לא היה נותן. כלומר, צריך לעשות חשבון נפש תמידי, לא רק פעם אחת, וזה חשבון נפש תמידי. מערי דחושבנה, בספר מוסר הקודש, מורות הקודש ג', כל הזמן הם עושים חשבון נפש. במיוחד בערב, לפני שהולכים לישון. כל מידה טובה, יש סכנה שלאיתה היא להפך למוגזמת. סיגים. הבנו את העיקרון. וכל המלאכה הזאת היא צריכה לעשות בשכל. הרב זלאי אומר שגם יראת השמיים היא צריכה יראת שמיים. כלומר, יראת השמיים עלולה להתפרץ בכיוונים לא נכונים. היא צריכה יראת שמיים, כלומר, היא צריכה בדיקה. היא צריכה חרדת קודש, לא לגלוש לכיוונים לא נכונים. הפרק
על המידות המצרניות, שכחתי איפה זה. מצאתי. זה בפרק ג' פסקה א'. מידות מצרניות. צריך להפריד בכוח החוכמה בבינה. זה מה שאריזל קרא הנסירה. זה דומה, אבל באמת לא. הוא מביא דוגמאות. ענווה שמביאה עיצבון. כל כך ענב, כל כך נשפע על רוחו מקרבו. גבורה, מידה גדולה, מידה מצחנית. כעס, גאווה, שנאה, ניצחון, לרצות, להיות צודק תמיד, נקימה. כל זה בא מאלימות. אגב, גם במידות הרעות, יש סיגים, של מידות טובות. אז מה? אז כלום. זה לא סיבה לאחוז במידות רעות כאילו על השיגים של המידות הטובות. במאכל הזה יש סעד לכלוך שנפל. טוב, צריך לנקות. ואת בפח השפעה יש קצת אוכל טעים שנפל, אז נאכל את פח האשפה. ודאי שלא. טוב, שלום, היום, כל טוב.